מלא נשים עובדות בזנות. זה לא אם רוצים להיות זונה, אבל המצב הוריד אותם להיות זונה. זה אין מה לעשות. עדן היא אמא חד-הורית שבחרה מאריתריאה עקב רדיפת המשטר. אחרי חודשיים במחנות הפליטים ואובדן קרובי משפחה בדרך, היא הגיעה לישראל, בתקווה שתמצא כאן ביטחון. אני שומעתי יש אנשים אומרים, ישראלים, האריתריאות עובדות ככה, זונות. לא. במדינה שלנו אין כזה, אישה יוצאת עובדת להיות זונה. אבל אמא צריכה לגדל ילדים שלה, היא יכולה לעשות מה שיש, כאילו, עד שהיא מתה. זונה זה כלום. אני יכולה להיות עוד יותר גרוע מזונה, כדי שילדים שלי לא יהיו רבים. כיום היא עובדת בשלוש עבודות, וכמו מבקשי מקלט אחרים, המעסיקים שלה מפרישים שכר הנטו שלה 20% לקופה המיועדת ליצור עבורה תמריץ לעזוב את ישראל, מה שמכונה חוק הפיקדון. למי יתנו לי לכסף הזה? לי? חוק הפיקדון מיושם כבר מעל שנה בישראל, ומדרדר אלפי מבקשי מקלט לחרפת רעב ומצוקה קיומית. ההשלכות הן דרמטיות. אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד דרמטית בבקשה לסיוע במזון, עלייה של 30% בתרומות מזון. הורים שמגיעים לכאן ואומרים לי, אין לי אוכל לילדים שלי. אמהות שמשאירות חיתול על הילד שלהם 12 שעות, כי אין להם חיתולים להחליף. אמהות שמגיעות לכאן 4 פעמים בחודש כדי לקחת פורמולה לתינוקות. כבר שנה אני התחלתי לעבוד 3 עבודות, זה מתי התחיל את ה-20%. שכר דירה זה כמעט 4,800 אני משלמת. כאילו אני מרגישה עובדת בשביל שכר דירה. ילדים לא מקבלים כמו ילדים משהו שריך לילד, כי זה הולך לשכר דירה. גדים, אני לא יכולה לקנות מה שהם רוצים, נעליים. ארגוני זכויות האדם עתרו לבגץ נגד החוק, לא רק מכיוון שהוא פוגע אנושות בעובדים, אלא בגלל שהוא לא השיג את מטרתו תמרוץ מבקשי המקלט לעזוב את ישראל. המדינה אמרה שבעצם העובדה שמעט מאוד אנשים עזבו במהלך השנה האחרונה, לא מלמדת שהחוק לא עובד, אלא שלמעשה עדיין לא ראינו אותו במלוא פעולתו. וזה משתי סיבות. אחת, שעדיין אין אכיפה מלאה של החוק, כלומר לא מכולם לוקחים עדיין את ה-20%, ושתיים, שהמדינה יודעת שהחוק הזה עובד כמו משהו שמזדחה לאט לאט. כלומר, ככל שחולפים החודשים ואנשים מגיעים למצוקה כלכלית קשה יותר וקשה יותר לרעב ולעוני, כך הסיכוי שהם יעזבו לשיטת המדינה גבוהים יותר. ולמעשה לזה הם מחכים. 1,300 לוקחים לי את ה-20% מחודש, משלוש עבודות כאילו. אין לי מה לקנות ביד לפעמים. אמת, אין לי מה לקנות. יש לנו עלייה של 80% בפניות על רקע חוסר בדיור, או חשש להיזרק לרחוב. אני חושבת שלא יותר מ10 נשים חד-הוריות שפגשתי בחודשים האחרונים שאמרו לי שאין להם כסף לחודש הבא, לשכר דירה. עלייה של 200%, באמת, 200% על רקע מצוקה נפשית בעקבות חוק הפיקדון. עדן מצליחה לשרוד כי יש לה 3 עבודות, אך גורלן של נשים אחרות לעתים הוביל אותן לחיפוש אחרי כסף לכלכלתן על ידי דרדרות לעבודה בזנות. The profile of women who are involved in the prostitution because of this 20% deposit law are single mothers who are raising their children because you know this 20% deposit law on the top of getting minimum salary, they are left with very few money to cover their financial needs. So then to cover that, to raise their children, to live, at least to live, to have food, they have to pay the price of selling their body, like being prostitute. היו דיונים בכנסת על קבוצות שחורגו מהחוק. ואחד הדברים שאנחנו אמרנו בדיונים האלה בוועדות הכנסת היו שגם צריך להחריג נשים והורים מהחוק. מה שעשו בסוף זה היה שלקחו את ההורים שבמקור היו אמורים להיות מוחרגים מהחוק והחליפו אותם בנשים. וכך למעשה נשים אמנם יוחרגו מהחוק באופן חלקי, כלומר עדיין יקחו מהן איזשהו אחוז, 6%, משהו כזה מהשכר שלהן,
הילד הגדול, אמא, זה לא חיים ככה. למה את הבאתי אותי לישראל? כדי שאני אסבול? למה את לא השארתי אותי אצל אמא שלך? ככה הוא אומר לי, הוא ילד גדול עכשיו. הוא אומר, אמא, עדיף לי לעבוד, לעזור לך, במקום ללמוד. הוא בגיל 16 עכשיו, הוא יודע מה אני עוברת. כי לפעמים הוא מטפל בילדה קטנה. אתמול אני לא ראיתי אותה. היא הייתה יושנת, הגעתי הביתה, השארתי אותה ישנת ויצאתי. ילדה בת 4, היא רואה אמא שלה פעם בשלושה ימים כזה. גם אם עדן תוחרג מהחוק, לא ברור מתי זה יקרה. והיא מצידה אולי מצפה לקבל החזר על ההפרשות שהופרשו עד כה. קודם כל, לא לגמרי ברור איך ההחרגה הזאת תקרה, מתי תקרה, ומה שכן ברור זה שהיא לא תוכל רטרואקטיבית. מה זה אומר? זה אומר שאימהות חד-הוריות, שכל השנה הזאת הפרישו 20%, והילדים שלהם אוכלים קצת פחות, והן אוכלות קצת פחות, והן מוותרות על ביטוח בריאות וכו', אף אחד לא יחזיר להם את השנה האחרונה. הם חושבים אנחנו נצא מפה, אפילו ייקחו את ה-50%, אני לא יצאת. לאן אני יכולה ללכת? לחזור לסיני? או לחזור לאפריקה ברגל? אני לא יכולה. סוגיית מבקשי המקלט אומנם מורכבת וסבוכה, אך יש לזכור שעל שולחנה של ממשלת ישראל הונחה תוכנית מובנית של נציבות האום, אשר הציגה פתרון כוללני ללא הפרת זכויות היסוד של הפליטים. יש אלטרנטיבה ללאמלל אנשים כדי שהם יברחו מישראל, וזאת ההצעה שהגישה נציבות האום לפליטים למדינה, הצעה שכבר נחתמה, שכבר התקדמה מאוד מאוד גבוה, לפזר גם ברחבי העולם את מבקשי המקלט במדינות בטוחות עבורם, וגם בתוך ישראל. זאת הצעה שלצערי הרב נתניהו ירד ממנה למחרת היום שבו הוא הצהיר על זה שהוא חתם עליה. אני אין לי תקווה בישראל. אפילו 20 שנה אני אחיה בישראל, ככה זה חיים שלי. אני אין לי תקווה. למה? אנחנו לא בן אדם. Obviously there's a power imbalance. Obviously we have the ability to do a visit and go home and live in our comfortable lives in Israel and wherever we are from in the world. And I think because of that we take our lead from the community, and when we plan actions or we plan work days, we do what is good for the community and what they want, because at the end of the day, they're the ones who live here and they're the ones who have to live with whatever implications there are. In late August, activists of the All That's Left collective and allies were invited by the community of Umm al-Khair, a Palestinian village in the South Hebron Hills. On their way, the Israeli military stopped the bus together with several other buses of Breaking the Silence that were heading to the same area in solidarity with the Ta'ayush activists who had been violently attacked by settlers the previous week. And right now, as we were passing this juncture, the army stopped us here in the occupied West Bank. And I've also stopped two Breaking the Silence buses. So there's a general closure on the area and a disallowal to enter into the occupied territories, into the South Hebron Hills. Okay, yeah, cool. צו הבידוד, שזה הצו שחוסמים איתו, צו שהוא נולד מתקנות החירום של המנדט הבריטי. Okay. למה הם נכתבו? כדי למנוע מפליטים יהודיים שבורחים מאירופה במלחמת העולם השנייה לעלות לארץ ישראל. In general, there's a crackdown on voices of political dissent, like Breaking the Silence, like voices and all that's left that are critical of occupation. So this is part of a larger pattern and mostly indicates a small glimpse of what Palestinians experience. The lack of freedom of movement, the lack of ability to just conduct and facilitate themselves in their daily lives, and the inability to build partnerships that are prosperous for peace and justice here. After an hour of waiting at the roadblock, the bus of All That's Left was allowed to pass and joined the Palestinian activists in Umm al-Khair for a tour around their community. 90% of the houses here have a demolition order. They're following every new projects which we do here, like the bees, like the greenhouse, like the new houses for the people. Any building here is targeted by the civil administration, and we're afraid from demolition every day. The demolition is following us
and the demolition it's our nightmare. Official organizations and international bodies are reluctant to take a stance in the South Hebron Hills. Their support is usually confined to humanitarian assistance, while they refrain from political statements. The organizations, they don't do anything here. They can do a lot of things. For example, after any demolition process, they can support anyone, you know, to build a simple house. The UN just, you know, helps with some, you know, a little bit meals every 3 months. But the people here, they don't need food. They need like a shelter to protect them. They don't care about Area C. They don't want, you know, to put themselves, you know, in the political issues. And, you know, they don't want to get blamed from Israel. All of them are scared from nothing. Grassroots organizations and informal collectives such as All That's Left and Ta'ayush, on the other hand, rely on direct action and personal relations with the Palestinian communities. All the time we need people here, we need activists to be here just, you know, to carry our message. When we faced the first demolition, you know, demolition process in 2007, no one knew about that. No one, you know, heard about that. Both sides acknowledge the influence of the Jewish diaspora in Israeli politics, as well as the special role of Israeli activists in a joint struggle against the occupation. Obviously, Birthright and other Hasbara programs are doing an excellent job in hiding the occupation, but like that's why we're here, to like counterbalance that. I think the Jewish diaspora has a strong influence on Israel. Without Jewish diaspora money, Israel has a big problem. The diaspora angle of resistance is connecting Jews from around the world in the struggle to end the occupation. And I think that ultimately it's going to take the work of Israeli activists, of Palestinian activists, and international activists to create change here. If you are a Jewish, you can help. If you are an Israeli person and Jewish in the same time, you will help more. Police, the army, the civil administration will not treat them as a Palestinian. If they want and they work hard, they will, I'm sure about this, they will prevent the demolition, or at least delay the demolition. And also, for example, the shepherd of Omar Khair, like if they have Israeli, you know, citizen with them, will not, you know, escape from the soldiers. At least the Israeli people speak Hebrew. When we talk with the police or with the settlers, they will translate. The people who live here tell us that there's an advantage to having people from outside who are able to come with it when there's to build relationships and to build solidarity, and that also then when there are difficult moments when the army shows up, that we are committed to coming back here and not just coming to sort of on a tour this day, but that this is a relationship and when they need us, we'll come. But what kind of relation do the Israeli, the Palestinian, and the international Jewish activists really have? Yeah, it's a complicated position to know that at the end of the day I can go back to Jerusalem where I live, which is not true for the people who live here. If you are an Israeli citizen and you know you have the Israeli ID, what will happen to you? Nothing, really. It's hard, but I think the important thing is that we keep coming back also, that we keep being like a constant in their lives, so they didn't know that we're not just coming here to like have a happy fun time, but also when things get tough, that like they know that when rocks get thrown at them and they want international and Israeli support, that we will come, or that we will do our very best to come at least. And the problem all the time, you know, the people, okay, we are in solidarity with Omar Khair, we are. Yeah, but unfortunately, no one of them came while the demolition process. I didn't remember I saw anyone from all that's left, for example, in any demolition process. Whether trying to affect policymakers abroad or engaging in direct action on the ground, still a lot needs to be done in order to create a strong and meaningful core resistance. Part of the West Bank that's the narrowest. It is a corridor that extends out from Jerusalem. But these lands are taken by the State of Israel and extended a little bit further. The State of Israel has effectively cut off northern the West Bank from the southern West Bank and has effectively created three Palestines: northern Palestine, southern Palestine, and Gaza. And I guess you can say the old theory, the old strategy of divide and conquer is alive and well here. This also falls under the definition of ethnic cleansing.
I've been criticized by some protective Jews, Israeli Jews, saying this is not ethnic cleansing. Ethnic cleansing is if you kill an ethnic group and replace it with another, but that's the most serious form of ethnic cleansing. That is genocide. That's not happening here. But a part of the ethnic cleansing definition is if you transfer people or imprison an ethnic group, transfer an ethnic group somewhere, or imprison them and replace them with another ethnic group, that is ethnic cleansing. This is a serious violation of international law. The UN representatives as well as the European Union say that this is most likely a war crime, what is going on here. These type of policies, these imperialistic policies, are dangerous for Israel to the extent that the state of Israel, I mean, many of my Israeli friends feel that, okay, even the humanitarian ones, yes, but we are very powerful. We have one of the strongest armies in the world, one of the upcoming, one of the strongest potential economies in the world. But they seem to forget that Jews were thrown out in the diaspora twice before. Could start that Israel is more and more isolated, as well along with the U.S. More and more, the BDS movement is building. I don't agree with all of it. I don't think I agree with the BDS movement when it comes to restricting professors, because Israeli professors tend to be very liberal and not allow them to travel, and vice versa. Foreign professors to come as reciprocity. I'm not sure about that, but this is building. And this isolation is not good for Israel. It's not good for the Israeli people either. So we need, a lot of the Israeli people, thinking globally again, need to open up their eyes. They're kind of in different communities in Israel, like in a bubble. Don't really know clearly what's going on around them and what's happening in their names. And often they read the news. It tends to be filtered. But not just in Israel. I live in France. I'm French-American. The news is also being filtered. We need to educate ourselves, and the activists here today, as you, filming this, are here on behalf of humanitarian reasons and purposes, not to give up, because it is a desperate situation, because even though there's activists here willing to do something, it's going to be difficult to face the bulldozers, no matter how many people we can activate. But we're here anyway, in numbers, and hoping that the world will open up its heart and realize this is wrong. But we need to come together, because everyone is connected. This is another illusion. People on the other side of the world look to the Holy Land and say, well, that's the Holy Land, but what does that have to do with me? What does that have to do with the price of beans to feed my kids with? Well, we are connected. It's like the avatar tree and the roots. We are connected. We cannot say that. We can never say that. We're all connected. We need to come together, no matter where people are in the world that need help. It could be us someday. We need to help. And that's why we're here today. Thank you. מה זה ירוק? לפעמים מקווקו, סוטט על מפות עם קום המדינה, אבל לאט לאט הולך ונעלם מהתודעה הציבורית. קו הירוק? קו ירוק. הפרדה בין הערבים ליהודים. קו הירוק, ארץ ישראל. זה הכל שלנו. גם גבולות, הכל הכל שלנו. הקו הירוק הקודם, מסמן את הגבול הישן מאוד של ישראל, שלא הייתי רוצה לחזור אליו. לא סתם הקו הירוק לא מובן לרוב הציבור בישראל. למעשה, מדובר בגבול של מדינת ישראל לפי הסכמי שביתת הנשק משנת 49. אז מאיפה נובע חוסר הידיעה אודות אותו קו? בראש ובראשונה, חשוב להסתכל על מערכת החינוך הישראלית, אולי המערכת המשמעותית ביותר לעיצוב התודעה הפרטית או הקולקטיבית שלנו. אני מלמד אזרחות, ואני יודע מבדיקה שעשיתי וממחקרים שקראתי, אז המצב לא שונה בספרי היסטוריה ובספרי גיאוגרפיה. אין אזכור לקו הירוק. תלמידים מכיתה י' לא יודעים מה זה הקו הירוק, לא יודעים לעומק מה זה ששת הימים. הללי פינסון, דוקטור לסוציולוגיה של החינוך, חוקרת כבר שנים את הקשר בין השיח הפוליטי-חברתי לביטוי שלו במערכת החינוך בישראל. אז באמת הבאתי פה כמה דוגמאות, אז אפשר לראות באמת את ההיעלמות של הקו הירוק, אם רוצים, אם מסתכלים למשל על ספרי גיאוגרפיה. אז יש פה שתי דוגמאות, אחת מ-1982, אוקיי? שאנחנו רואים, מופיע יהודה ושומרון, לא כתוב גדה מערבית, כן? אבל הקו הירוק... אבל נראה כאן באמת את הקו. הקו הירוק מסורטט, והוא מסורטט, מי שקורא בפות פוליטיות, זה סימון של גבול. נכון. ויש הבחנה. כן, כן. אוקיי? ברורה. מה קורה 2007, אוקיי?
פה, קודם כל, ארץ ישראל הגדולה, כולל הגדה וכולל רצועת עזה, הם מיחידה אחת. פשוט אין כאן כלום, אין כאן התייחסות. אין כאן שום דבר, אין כלום. זאת אומרת, יש מפה אחת, יש יחידה אחת. הגבולות של ישראל הם הגבולות של ישראל, כולל הגדה. אין אפילו סימון של הגדה. מה שיש זה מין כתמים כאלה, שאגב לא מוסברים, שהם שטחי A. כשאתה מדבר על הקו הירוק, היה לך תלמידים שידעו מה זה? היו ידעו, אבל זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, וזה מהבית. תלמידים שגרו, שלמדו, שגדלו בבית עם אוריינטציה פוליטית, שלפעמים מימין, לפעמים משמאל, אבל שיש שם, שבבית זה נוכח. אבל לא תוצר של מערכת החינוך. הנה מפה שהגיעה לידינו. זוהי מפה שחולקה לתלמידי כיתה ב', עליה נדשו לסמן היכן תהילו בחופש. שימו לב לתגובתה של המנהלת על הידוע של הקו הירוק. אני מספק שכל משרד החינוך, כל מפה שתהיה בכל ספר, תופיע ככה. יש תהליך של מחלקת הקו הירוק. והספרים מאוד השתנו. הקו הזה לא מופיע בכל ספר של משרד החינוך, זה נמחק. ככל שאנחנו מעמיקים בנושא, אנחנו מבינים שאין כאן רק ניסיונות טשטוש, אלא פשוט העלמה טוטלית. בספר האזרחות החדש, שבו מלבד כמה מפות בודדות, שהעדכנית מביניהן, היא משנת 49, אין מפות של ישראל של היום. זה ממש מהשנה. זה מפה שהבריטים כבשו את האזור. ופה של ועדת פיל, ותוכנית החלוקה יש מפה. והמפה הזאת של קווי שביתת הנשק ב-49. אם אנחנו נלך... נחפש מפה של מדינת ישראל היום, לא נמצא. אין את המפות. מעל ל-500 עמודים, אין לי אף מפה. כל העניין הזה שיש איזושהי ישות, מי יושב שם, מי גר שם, מה השאיפות הפוליטיות שלו, הדבר הזה הוא מאוד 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 בשוליים, אם הוא קיים. ובנוכחות של מפה, אם נגיד שמפה היא סוג של עיצוב תודעה. זה לא בנט. קל לזרוק את השמה על בנט, אבל זה דבר שהוא כבר, הדברים האלה הם... קיימים הרבה זמן עם שינויים. אני חייב לתת דוגמה לקו הירוק. יולי תמיר, שהייתה שרת חינוך, היא ניהלה מאבק להחזיר לספרי לימוד את הקו הירוק. ואז טענו נגדה שהיא עושה פוליטיזציה של החינוך. עכשיו, שאין קו ירוק, אז זה לא פוליטיזציה של החינוך? אז כאילו, אם מורה עכשיו... שיש קו ירוק, אז זה פוליטיזציה של החינוך? את מטעני התודעה המשובשת מביאים איתם התלמידים לאוניברסיטה. הנה תוצאות המחקר של פרופסור אפרת בן זאב, שביקשה מסטודנטים לצייר את גבולות מדינת ישראל. מה שעניין אותנו זה איך אנשים תופסים את המרחב שלהם, ואיזה מין מפה יש להם בראש. נוספנו 400 מפות כאלה, ועשינו רעיונות שליוו חלק מהמפות, כדי לנסות ולהבין למה אנשים מסרטטים את מה שהם מסרטטים, איך זה שהם יודעים על מקומות מסוימים ולא על אחרים. ביקשנו שיציירו אותו, וביקשנו גם שיציירו ערים שנמצאות בתוך השטחים. 50% מהסטודנטים בכלל לא ציירו אותו למרות שביקשנו, כי הם פשוט לא היו מסוגלים, וזה גם תסכל אותם שביקשנו, כי מה פתאום מבקשים מהם דבר כזה. וגם זה ביש חלק מהם שהם לא ידעו. איך זה קורה? זה כי בספרים שיצאו בשנים האחרונות כמעט ואין מפות? אז מחקרים הראו שכן היו מפות, אבל גם כשהיו מפות הן היו מבלבלות. כי נגיד, נתנו לך מפה של ישראל, אז נתנו לך 4 מפות. ישראל בתקופת המנדט, ישראל לפני 67, ישראל אחרי 67. ותלמיד לא יודע לפרש את הדברים האלו, לא מבין מה יש עכשיו, הוא מבין שיש איזה מין בלבול לגבי זה. ואני חושבת שזה בכלל קשור לתפיסה בארץ, שלפעמים העבר והעתיד יותר חשוב עם ההווה. יש איזה טשטוש של ההוויה הנוכחית. מה שכן, בישראל של 2017, מורים שמעוניינים להעלות מודעות אצל תלמידיהם, יכול להיות שמסתכנים באובדן משרתם. בחרתי לדבר איתך ולא במייל, מהסיבה הפשוטה שכל מה שאני רוצה להגיד יגרום לך שיגיע לפה מנהל אחר במקומו. לא הייתי רוצה, תודה, שפתאום תרצה פה איזו תלונה, שבית הספר מקדם תכנים שמאלנים כמו הקו הירוק. אתה מסומן, אני יודע שכהרבה תלמידים אומרים, המורה הזה וזה, אבל זה ברוח יחסית, אני מצליח איכשהו בדרך כלל לעשות את זה ברוח טובה. אולי זה נכון מבחינת המדינה לנסות ולטשטש את הקו הירוק במערכת החינוך הישראלית. הרי מדובר באותה מדינה שמעוניינת לשים את התלמידים שלה על מסלול ישיר לשירות בצבא המוסרי בגלקסיה. איך הם יצליחו לשרת את ארצם אם הם ידעו את גבולותיה של מדינת ישראל?